התפזרו, נהייתי אומלל אז כתבתי שירים. הגעתי למסיבה באיחור, כולם רקדו איתך חמדנים וחופרים. כשלא היה לי כבר מה להפסיד, פתאום הרגשתי חופשי, זה מפחיד. כוכבים זזים על הר מלא רגש, צעקתי היכנסי לי לתוך הנפש. הירח עולה ועכשיו הוא כאן, הסיפור המלא בטח יסופר. איך שכבנו בים רטובים, התחבאנו בארון הבגדים, חילופי זוגות לתוך תשמעים. באיחור אז הבנתי הרבה דברים, מילה אחרונה מצטער קצת, אושר אקספרס זה לא לנצח, יודע את זה כבר. לפעמים אני עוד מחפש אושר אקספרס, לפעמים אני עוד מתכנס ועצבות כמו טיפש אחרי